לא רוצה שיהיה ממנו רגשות, אז הוא אומר לך, אין לך אינטליגנציה רגשית, אבל זה לא נכון, יכול להיות שיש לך, אבל את לא רוצה איתו רגשות. בן אדם, נגיד, יכול להיות שיהיה לו רגשות עם, עם משחקים, עם סרטים, עם, עם העבודה שלו, אבל לא חייב להיות עם בני אדם דווקא, זה, זאת אומרת, את מבינה? מה את מבינה אותי? יכולה להיות לכל אחד. כן, יש לו פוטנציאל. השאלה אם הוא מוכן, איפה הוא רוצה לבטא את זה, איפה הוא מוכן. כאילו שאנשים לא יעבדו עלייך, אני מסביר לך עוד פעם. מהיבט מסוים, זה יהיה נחמד בשבילך, אם תהיה לך את היכולת לבטא רגשות, לפתח רגשות עם בני אדם. עוד לבטא, גם להרגיש. בסדר, לפתח, להיקשר, לא, ברור, זאת אותו דבר, להיקשר, להרגיש, לחוות וכו' וכו' וכו'. מבית מסוים. מבית שני, זה לא מחויב בכלל. בכלל, בכלל זה לא מחויב. עכשיו, מבית שלישי, שתזכרי שיכול להיות שכן יש לך את ההתפתחות הרגשית, אבל לא מול בני אדם. או לא מול בני אדם שמצפים שתהיה לך רגשות איתם. ואז אם מישהו אומר לך, אין לך התפתחות רגשית או מה שזה לא יהיה, אז כמה דברים תדעי. קודם כל תדעי שזה בסדר שאין לך. למה ככה? בסדר? כי אין אפשרות להוכיח שזה לא בסדר. ודבר שני, יכול להיות שיש לך, אבל לא עם אותו בן אדם. הדבר שלישי, בשבילך כדאי לך שיהיה לך אפשרות שיהיה לך גם עם אותו בן אדם. קודם כל, את בסדר איך שאת, גם אם אין לך בכלל אינטליגנציה רגשית. שתיים, יש לך כנראה אינטליגנציה, גם אם אין לך אינטליגנציה רגשית בכלל. שתיים, כנראה שיש לך בתחומים אחרים. שלוש, כי זה הגיוני שיש לך בתחומים אחרים, סטטיסטית ככה, אבל שלוש, כלפי אותו בן אדם, גם הגיוני שיהיה לך יכולת לרגשות כאלה ואחרים. את הבנת את שלושת הזאתים? שלוש, אז הנה, תסביר לך. מה הראשון? שיכול להיות שאין לה אינטליגנציה רגשית בכלל, זה בסדר. אם מישהו אומר לך, אין לך אינטליגנציה רגשית, את המצב שלך חמור. כן, לא בסדר. שלב ראשון? זה. ככה זה, לא מתאים לך, יש גם תקפוץ. שלב שני זה שאולי יש אינטליגנציה רגשית שמותבת... אבל לא כלפיך. כן, שמותבת לכיוונים אחרים. והשלישי, גם אני פספסתי. והשלישי זה, אני אחשוב על זה. זאת אומרת, במובן של נכון, אני אנסה לפתח את זה, או אולי, או... כאילו, זה לא מחויב להישאר באין אינטליגנציה, או ביש לי כלפי דברים אחרים. את הבנת שלושת היבטים? שלוש דרכים להסתכל על זה? מה הבנת? חכי, למה את הולכת לשלישי? חכי, שלא ישגעו אותך. אחר כך אם תשמעי את עצמך, את תראי שאת אמרת מצב חמור, וזה מי, מה, שתפו לך את המוח שאת לא בסדר? מה קרה? אני החלטתי שם. לא קמת בבוקר והחלטת. מישהו ישב לך על הראש והכניסו לך למוח שאת לא בסדר או משהו כזה. סתם, קמת בבוקר, הנה, אז הנה מצאנו את שורש הבא, את קמת בבוקר ומשגעת את עצמך. כנראה שיגעו אותך, בואי נדון אותך לקו זכות. אוקיי, מה שלושה דרכים להסתכל על זה? את יודעת שאין לך אינטליגנציה רגשית, המצב שלך מאוד חמור. מה את אומרת על זה? מה שלהגיד על זה? כן, מה התשובה הראשונה? שזה בסדר. נכון, ככה זה. ואם אומרים לך, אבל זה לא בסדר, אבל אין לך אינטליגנציה רגשית, זה לא בסדר, איך את אומרת שזה בסדר? אז מי שאומר לך את זה, אתה אומר לו, אם אתה חושב שזה לא בסדר, אתה מוזמן לך לטיפול, אני חושבת שזה בסדר. הבנתי? מישהו אומר לך, את לא בסדר, את אומרת לך, אתה חושב שאני לא בסדר? זה מפריע לך שאני לא בסדר? הוא אומר לך, כן. כי אם הוא לך, לא. אז מה אכפת לך? הוא אומר לך, כן. אז אתה לך לטיפול, מה אתה רוצה ממני? קודם כל, את עם עצמך אין לך שום בעיה, לא משנה, יש אינטליגנציה, את עם עצמך בסבבה. מה את מבינה? ואם זה גרוע? מה? ואם זה גרוע? ואם זה גרוע? כן. להיות בלי אינטליגנציה רגשית. מה עושים? שמחים את השם שזה גרוע לזכות. נכון. ואם הוא לא מצליח לטפל בזה, מה הוא יכול לעשות? ואם הוא לא מצליח לטפל בזה, מה הוא יכול לעשות? להתמודד. אם הוא לא מצליח להתמודד, מה הוא יכול לעשות? אמרתי לך, יש גג, הוא יכול לעלות ולקפוץ. הבנת? אבל שאף אחד לא יישב לך על הראש. אבל תזכרי משהו, כי אם את אומרת לבן אדם לא אכפת לי מהרצון שלך, יכול להיות שזה גם לחזור לכיוון שלך.
שזה לגיטימי, אם את מוכנה לשלם את המחיר, סבבה לגמרי. אם את אומרת, אני לא מבקש ממך כלום, אל תציק לי, נגמר הדיון. וזה היבט ראשון. עכשיו, היבט שזאת אומרת שאת מושלמת גם בלי אינטליגנציה רגשית. עכשיו, מה הדבר השני? מה הדרך שנייה להסתכל על זה? שיש לי אינטליגנציה רגשית, אני פשוט לא נחשפת אליה בכל מצב, מכל בן אדם, נכון, איך את חושפת אותה? בעיקר בדברים אחרים. מה הדוגמה? תמצאי לנו משהו, נגיד מהחיים שלך, שאת כן... בעיקר כאן בסרטים, כשאני רואה איזשהו סרט, תראי, כל בן אדם שיש לו רצונות, את יש לך רצונות. יש דברים שמפחידים אותך? כן. אז זה אומר שיש לך רגשות. כל בן אדם שיש לו רצונות ופחדים, אז יש לו רגשות. אין אפשרות ש... שלא יהיה לו רגשות. אם יש לך רצון, יש לך רגשות. עכשיו, למה שאלתי אם יש לה גם רצונות וגם פחדים? כי שאלתי רצונות, כאילו פחדים, זה כאילו מראה שהרצונות האלה חזקים. אם הרצונות חזקים, זה אומר שיש לה רגשות. עכשיו, את רצונות, תגיד רצונות, אבל אם נגיד אומרת, יש לי רצונות ואין לי פחדים, אז אולי אין לה גם הרבה רגשות. עדיין יש רגשות, אבל אולי לא גדולים. אבל אם יש פחדים, אז בטוח שגם יש רגשות, כי פחד זה רגש, אם יש פחד, יש גם אהבה, יש תשוקה, יש... רק כשאת מלבישה את זה על משהו אחר, לא על מישהו או על משהו ספציפי. הבנתי יפה. ומה הדבר השלישי? מה הדרך נוספת להסתכל על זה? נו, מה הדרך השלישית? לא, הדרך השלישית היא לנסות להבין באמת למה אין לך עכשיו, עכשיו נעשה את זה, למה אין לך באמת מספיק רגשות מול אנשים. עכשיו, הדרך השלישית זה לטפל בזה בעצם, להגיד נכון, אתה צודק, אני אבדוק את זה. למה? כאילו מול עצמך אפילו. כדרך השלישית זה להגיד נכון, יש בעיה, בוא נטפל בה. כאילו כדי שלך תהיה את היכולת לבחור. המטרה היא, זה לא שיהיה לך מערכת רגשית מול אנשים, המטרה היא שלך את היכולת לבחור אם את רוצה שיהיה לך או שלא. כי אם את אומרת אני לא מצליחה, אז יש לך בעיה. לך יש תחושה של חיסרון. לא צריכה להיות. אבל כדאי לך שיהיה לך תחושה שאת יכולה. את הבנת מה אמרתי? כן, אני יודעת בין זה שנרגיש שאני צריכה ולהגיד לשמה שכרגע אין לי, ונרגיש שיש לי את האופציה. יש בן אדם שאומר, אני לא מסוגל לפתח מערכת יחסית רגשית עם אנשים. לא מצליח להרגיש רגשות, לא מצליח להיקשר, לא מצליח לאהוב, לא מצליח לשנוא. בסדר? יפה. אז הוא בתחושה של חסר לי את היכולת. עכשיו, המטרה שלי היא לא לשכנע אותך להיות כזאת, אלא לאפשר לך להיות מסוגלת להיות כזאת. ובסוף תבחרי, אני רוצה להיות ברגשות כלפיהם או לא. אתה יודע את הכוונה? שכנעתי להיות מסוגלת. עוד פעם, מה אני לא רוצה? עוד פעם, מה המצב כרגע הוא? שנגיד שאין לי... נגיד, עכשיו, איפה הבעיה היא? שאין לך או ש... הבעיה היא בזה שאין לך רגשות כלפי אנשים נגיד, או שאין לך את היכולת לזה. כל מה שאני מלמד, זה לא שתהיה משהו אחר, זה שיהיה לך את היכולת להיות משהו אחר. את לא חייבת להיות משהו אחר, אבל שיהיה לך את האופציה להיות משהו אחר. את לא חייבת להגיד אין הבדל, אבל כדאי שיהיה לך את האופציה להגיד אין הבדל. ואז יכולה לבחור, מה בא לך להגיד. מה את מבינה אותי לגבי הנושא של הרגשות? ולא מה? מה? מה אני לא מנסה להסביר? תסבירי את בבקשה. מה? מה שאני מנסה להסביר לה? שלפעמים שאני הבנתי שזה להפוך את זה לאפשרי בעצם. זאת אומרת, יש אינטליגנציה רגשית, היא כבר נמצאת, אבל אם זה מפריע לראות אם בן אדם ירצה להשתמש ביכולת הזאת בסופו של דבר. זאת אומרת, זה נמצא שם במערכת, אבל... אני מנסה להסביר לך דבר כזה. אל תנסי לפתח מערכת רגשית מול אנשים. תנסי לפתח את היכולת לפתח את הרגשות מול אנשים. יש אחד שאומר, אני רוצה לרקוד ואני לא יודע. אז אני אומר לו, אתה לא חייב לרקוד, אבל כדאי שיהיה לך את הידע איך לרקוד, אם תרצה תוכל לרקוד. אם זה מפריע, זה אומר שתמיד משהו חסר שם. כן, אני אומר שלך כבן אדם, אם את מרגישה שחסרה לך יכולת, תראי, אם מישהו מלחת לא בסדר, זה בעיה שלו.
אוקיי? אבל אם את אומרת, אני מרגישה שאני לא יכולה, זה בעיה שלך, גם הם לא יעירו לך, גם אם כולם אומרים לך, אוהבים אותך איך שאת, אבל עדיין אם את מרגישה שחסרה לך יכולת, אז יש לך בעיה. מול עצמך, את אומרת, חסרה לי יכולת, כולם נהנים מהסרט, אני לא מצליחה ליהנות, זאת אומרת, כולם מצליחים לפתח רגשות, אני לא מצליחה. עכשיו, אז בעולם אידיאלי, זה לא עולם שבו את מפתחת רגשות, אלא עולם שבו יש לך את היכולת לבחור אם את רוצה לפתח או לא. אוקיי, אז בואי נדבר על זה. אז מה הסיפור שלך? אני נמנעת מלהגיע למצבים שאני יודעת שיכולים לעורר בי ברגש חזק. כאילו, נוטה ללכת למצבים שבהם אין רגשות. למה? כל רגש גם רגשות טובים? בעיקר רגשות טובים. אוקיי, בואי ננסה להבין למה. מה לדוגמה, מה לדוגמה? יותר מדי מה, כן, כן, מה? אני חושבת את ה-overwhelming, יותר מדי לשאת את הרגש הזה, יותר מדי. למה, למה, למה? אם עכשיו מביאים לך 100 שקל, את לוקחת? סתם, את הולכת באופן, אם מביאים לך 1,000, את גם לוקחת? כן. מיליון? רגע, תני לה שיתענה. לא, אולי את אומרת, זה יותר מדי כסף, אני לא רוצה, זה מרחיץ. יש מצב. כאילו, לא שאני לא לוקחת, אבל אני לא אאמין. אוקיי, לא תאמין, אבל את צריכה להחליט, לקחת או לא לקחת. אומרים לך, דבר את עכשיו התור שלך, את לוקחת, אם לא נותנים לי מישהו אחר. את אומרת, זה מלחיץ אותי, תנו לי מישהו אחר, או שאת לוקחת. מה, באמת, אבל... לא, אני חושב שעובדים עליי. אוקיי, נגיד שאני יודעת שזה... אוקיי, עובדים עלייך, ויש לך את האופציה לקחת. את תקחי ותגידי, יעבדו עליי, או לא תקחי כי תגידי, זה מלחיץ. ואם זה מיליארד. יכול להיות שעובדים עלייך, יכול להיות שעובדים עלייך, אבל את תקחי או שתגידי זה, אני נלחצת, זה מלחיץ אותי, זה טוב מדי. לא, לא, כסף זה לא... אוקיי, זאת אומרת שלמרות שאת רוצה אותו, הוא לא מלחיץ אותך. זאת אומרת שהתחושה של האובר הזאת היא בגלל שיש משהו רע שמפחדת שיקרה מזה. כאילו, אם את דוחה משהו, אם את מתרחקת ממשהו, זה בטוח בגלל שאת מפחדת שיקרה לך מזה משהו רע. אף שום עליהם לא בורח מטוב, אתה בורח מרע. עכשיו השאלה היא, מה הדבר הרע שאת חושבת שיכול להיגרם לך מכך שתפתחי רגשות, תפתחי רגשות? בן אדם בורח מחויב שהוא בורח למשהו ש... רע. שהוא חושב שיהיה לו רע. מחויב, כאילו אין... לא משנה איך עושה בזה. אם את בורחת למשהו, זה בטוח 100% שאת חושבת שזה איכשהו יעשה לך רע. עכשיו השאלה היא, צריך לאתר ואם זה מפריע לך שאת בורחת מזה, סימן שאת חושבת שזה גם עשה לך טוב, ואז את מפספסת את הטוב. עכשיו, השאלה היא, זה מה הרע שאת חושבת שיגרם מכך, מסיטואציות שבהן את תיכנסי פנימה עם הרגשות? כי... יש אפשר? כי אני תשאירי. מה? זה לא. כי לחוות משהו ממש טוב, זה כאילו עושה לי קונטרסט כזה לגבי מה שאני מרגישה בדרך כלל, לגבי החיים שלי, כשאני רואה אנשים שחיים וכל כך טוב להם, ואני כאילו אולי נכנסת לתוך המסגרת הזאת של הטוב, פתאום זה עושה לי קונטרסט, ואני רואה שכל הזמן הזה אני חיה ברע. אז יכול להיות שאני פשוט לא רוצה לראות את זה. עוד שבגלל זה אני לא... אוקיי, מה את אומרת בעצם? אז את הבנת מה שהיא אומרת? היא אומרת שאם היא תיכנס לרגשות טובים, אז היא בעצם תתאכזב משאר התחומים בחיים, זה מה שאמרת. כן, שאני אגלה ש... יכול להיות שיהיה פער יותר מדי גדול. את רוצה לתת דוגמה, את לא חייבת, את רוצה לתת דוגמה? איפה נגיד סיטואציה שאת מתרחקת? נגיד שאני נכנסת לבית במשפחה. אני נכנסת לבית, אני רואה שכל כך טוב שם, וכיף לי להיות שם. שלך או סתם משפחה? סתם משפחה, סתם הבית של השכן נניח. נכנסת שם ונורא טוב לי שם. ואנשים טובים וכיף וזה, אז זה מלחיץ אותי שזה יותר מדי טוב. למה? ואת כאילו שומרת על ריחוק רגשי? כן. בתכלס, אוקיי, למה? כן, או שאני מורחת. כי יכול להיות שזה, אני רואה את הפער בין איך שאני חיה את החיים שלי, או איך שאני מרגישה בדרך כלל, בין איך שהם, אז אני... ואז את כאילו מעדיפה לא להיכנס לזה כדי לא להתאכזב? משהו כזה. כן, יכול להיות שאני לא רוצה לראות את הפער הזה פתאום, לא להתאכזב מעצמי, שאני לא... שאת לא תמיד ככה? שאני לא... כמו אל תצפה כדי לא להתאכזב, משהו כזה. לא, היא אומרת, אל תהנה, כי אם אתה תהנה פעם אחת, אל תצפה, היא יכולה ליהנות. אני מפחד לחזור הביתה שלה, ואז לראות כמה היא ביחס למה שהיא ראתה שאפשרי טוב, כמה רע לה, מי שידעת. מה עוד יכול להיות? יכול להיות
למה שתתפוצצי? למה את חושבת? למה את חושבת שתתפוצצי מכל כך הרבה טוב? אין לה הודעה, תמצאי לנו את הסיבה. זאת האמת, את באמת מפחדת שהטוב הזה יפוצץ אותך? אה? זה תירוץ קלוש. איזה דברים רעים יכולים לקרות לך? את רוצה לתת עוד דוגמה, או נגיד נלך לדוגמה הזאת. נגיד נכנסת למשפחה ואת רואה שהכל שם נחמד כזה, אוקיי? איזה דברים רעים יכולים לקרות לך אם את תיכנסי לתוך זה? אם את תתנגיע לרגשות ותפתחי ברגשות ותביא רגש ותקשרי וזה וזה, איזה דברים רעים יכולים לצאת לך מזה? או איזה דברים רעים את חושבת שאולי יכולים לצאת לך מזה? שמת לב להבדל? איזה דברים רעים יכולים לצאת לך מזה? חושבת. ואז ראיתי שאולי נותן לי תשובה. איזה דברים רעים את חושבת שיכולים לצאת לך מזה? ומוסף את המילה אולי. כי יותר קל לתת תשובה למה את חושבת שאולי, מאשר למה יקרה. מי אמר זה יקרה, אבל מה את חושבת שאולי יקרה, יש יותר סיכוי לתת. את שמת לב? אולי יכול לאבד משהו שיש, משהו שאולי הוא פחות טוב. לאבד משהו מוכר שיש לו. מה זאת אומרת? להיחשף לכל הטוב. לא, זה, או... זה כל הטוב הזה שמה יגרום, שמה? לאבד משהו פחות טוב, אבל מוכר ו... איך את יכולה לאבד משהו פחות טוב? אם אני אתן לך 100 שקל, את מאבדת את 10 שקלים שיש לך בכיס? אולי, את הסטיגמה שאני... אני, נגיד, אני מעריכה עכשיו מיליון שקל, וכל זמן הייתי חיית בהשעיה שאני עניין. לא הבנתי. זה אולי כאילו כמו שהוא אומר, לראות את הפער. שנייה, היא תסביר. לא הבנתי אותך. יכול להיות שהיה לי נוח להישאר במוכר של אני אגיד. אולי שמביאים לי מיליון שקל. את חושבת בקטן, את חושבת בשקלים, זה הבעיה. מביאים לך מיליון, כבר תגידי מיליון דולר, למה שקל? יורו, משהו, למה בשקל? שמה המוכר? תגיד, בהשוואה לכסף, ולזוויות ענייה, אתה יותר... אוקיי, מה את בעצם אומרת? מה את בעצם אומרת? את אומרת שיש לך חיים מסוימים, שאת באופן יחסי סבבה לך, ואת מפחדת לעבור למודל אחר של חיים. כן. כי איזה דברים רעים יכולים לקרות לך אם תעברי למודל אחר של חיים? מה יכול לקרות אם פתאום תתאהבי ברעיון הזה של רגשות? אני צריכה להגיד. השאלה היא לגביה, כי יש לה את הפחד שלה. יש כל אחד הפחד שלו. אני חושבת שזה באמת גם הרבה להרגיש, כאילו, הרבה רגש לסט. זה הרבה כסף, אני לא יודעת לקרוא את מספר האפסים, זה מלחיץ. לא יודעת, אני אבלבל, 4 אפסים, 10 אפסים, עזוב, תן 3 אפסים וזהו. אבל למה מה שהיא אמרה זה לא מספיק, שהיא פשוט מפחדת לאבד את זה, שהיא לא רוצה להיקשר, לא, אבל איך היא, לא, היא לא אמרה את זה, היא אמרה שהיא מפחדת לבית החיים הקודמים. היא אמרה אני מפחדת לבית המוכר, לא, היא אמרה אני מפחדת לבית המוכר. בהתחלה היא אמרה, אני מפחדת שאם אני אתאהב או רגשות, שאני פתאום אחזור אחורה, אני כאילו אראה את הקונטרסט ויהיה לי רע. אבל עכשיו היא אמרה משהו אחר, היא אמרה אני מפחדת לאבד את הקודם, במובן של כאילו... קודם הולי חיים מסוימים שאני רגילה אליהם, ועכשיו אני כאילו אתחיל לחיות חיים אחרים, כאילו, לך תדע איזה דברים רעים זה יכול לתמון החיים האלה. כאילו אמרה, נגיד אני עכשיו. וטוב לי עם זה. זה לא שטוב היום. לא, היא אמרה שטוב, היא אמרה שמוכר לה, מוכר לה. מוכר לה, אבל היא... הייתה שהתרגלתי לחיים האלה. אבל איזה דברים רעים יכולים... לא מוכרת ליפול לתוך זה, כי כאילו בקרקע היא מפחדת לחפש, כי היא עלולה לי... לא, זה אתה הוספת עכשיו, היא לא אמרה מה היא מפחדת. כלומר, אני מפחדת לאבד את מה שמוכר. השאלה למה? אולי לזה להגיע לאיזה פיק שכל הזמן צריך לשמור עליו. היא צריכה להגיד מה הפחד שלה. כל אחד יש לו את הפחד שלו, אבל היא צריכה להגיד את הפחד שלה. מה הפחד שלה? מה מפחיד אותך? בסופו של דבר זה לא אותו דבר לכולם?
לא, תראי, בשורש אותו דבר, בשורש כולם יש להם את אותם פחדים בדיוק, אבל כדי לעזור לה, תראי, הסיבה שהיא מסובכת עם עצמה זה כי היא מבדילה בין יש להם, בסדר? זה תסביר הכללי. אבל כדי שהיא תבין את הפתרון, צריך להגיד לה את זה על הפחד שלה. היא צריכה להגיד, אני אפרה מזה, אבל צריך לדבר על הלבוש של הפחד שלה. איזה דברים, איזה דברים רעים יכולים לקרות לך מזה שתתחילי להיות בנושא של רוחה? אני חושבת שזה הפחד של לראות, באמת רק הפחד של לראות עד כמה אני לא. עד כמה, למשל שאני מדברת עם בן אדם ש... נגיד נכנס לאיזה בית של משפחה, שאנשים שאוהבים אחד את השני ומדברים על דברים ופתיחות וקבלה ובהבנה ובכבוד וזה. בדברים שנראים כפתיחות. נראים, נראים. כן, נראים לך. נראים. באותו רגע. באותו רגע. איך שאת יוצאת מהבית, את לא יודעת מה קורה שם, נכון? את גם לא יודעת מה עובר להם בראש תוך כדי וכו' וכו'. אוקיי. אז באותו רגע שאני רואה באמת את הפער של עד כמה אני ענייה ועד כמה הם עשירים, אז... הם חיים שונים, מה קשור ענייה ועשירים? אוקיי, כי את רוצה את זה לכן הם עשירים. אוקיי, ואת רואה את זה ואז? את מפחדת להיכנס לסטנדרט חדש? אני נבלת מלראות את איך, כאילו חושב שאני פשוט נבלת מלראות את הפער הזה. לראות עד כמה שאני לא ככה. אה, ואז את כאילו אומרת, אני לא רוצה את זה? זה, ואז, כן, ואז יכול להיות שאני פשוט... אומרת, מי רצה את זה בכלל? זה לא קשור אליי, אני לא מתאימה לזה? כן. כאילו, אני נורא נרתעת מלראות עד כמה שאני לא. אבל מצד שני את יכולה להתחיל להיות כזאת. אני מתרחקת ואומרת, אוקיי, אבל מצד שני את יכולה להתחיל להיות כזאת. נו, אז אולי תהיה מעכשיו כזאת. מה הפחד שלך? מה מלחיץ אותך? שמה? שלא תקבלי את עצמך עכשיו? מה את בעצם אומרת? את אומרת... כי זה סטנדרטים גבוהים, זה... תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. מה את אומרת? את אומרת כזה דבר. את, בתת מודע שלך, לא שלמה עם מה שאת כרגע. ואת מדחיקה את זה. את אומרת, טוב לי. את מפחדת שאם תעשי משהו חדש, בעצם זה זכיר לך שקודם לא באמת היה לך טוב. או שלא באמת טוב לך. כן. כי אם באמת טוב לך, שזה כאילו בכלל הפוך על הפוך, אם באמת היה לך טוב עכשיו עם מי שאת, אז מה אכפת לך? תנסי, ותוכל לחזור לאיפה שאת. אלא מה, שאת כרגע בהכחשה. לא טוב לך, ואת אומרת, לא, טוב לי, אני רגילה, אני רגילה, אל תזכיר לי את החיסרון. כן. זה כמו כאילו, אם אני יענה יום אחד, אני אחר כך אצליח להתחיל לזכור, אז אבל אני לא רוצה, מי רוצה את זה בכלל? משהו כזה. כן, אני לא אזכיר את החיסרון, ו... זאת אומרת שבהפוך על הפוך, זאת אומרת שבהפוך על הפוך, בעצם הפתרון תמון, אז בעצם מה הפתרון לבעיה שלך? עכשיו, הבנתם מה שורש הבעיה? מה אתה הבנת? מדחיקת החיסרון, היא רוצה להמשיך... איזה חיסרון? שבעצם רע לה, כמו במצב שלה כרגע, היא לא רוצה לראות את זה, אז היא לא רוצה דברים שיזכירו לה, ואז פוחדת להיכנס למקומות טובים ש... זה כמו אם פעם אחת הלכי למסעדת יוקרה, אז זה כאילו הזכיר לך שאת לא באמת, רק כל פעם שתאכלי שם, תגיד לי למה זה לא ככה. או את מי רימיתי קודם, או לא באמת כזאת. או נגיד אפילו שתמיד כאילו תוכלי לזה. כאילו, כי אני יודעת, נגיד אני, נגיד בהשוואה לעני ועשיר, נגיד אני ענייה שחיה ברחוב, ואני הולכת ואני רוצה לאכול במסעדת יוקרה, אז אני אומרת, מה, כאילו אני איך לאכול שם, ואחר כך אני אחזור לרחוב, כאילו, יותר מדי. אז מה בעצם הפתרון לבעיה? אז מה בעצם הפתרון לבעיה? כמה פתרונות? מה הפתרון? כמה פתרונות? תגיד, מה הפתרון? היא גם יכולה באמת להמשיך להרחיק, כאילו, באמת לא להתקרב. אוקיי. ומה הפתרון אם היא כן רוצה להתקרב לענייני רגשות? לברר מה האמת לגבי מצבה כרגע. לברר מה האמת לגבי מצבה כרגע. מה זה אומר? לחשוף את השקרים שלה, במירכאות. הנה, היא חשפה את השקרים, היא אומרת רע לי. יפה, אפשר לטפל בבעיה אמיתית, בזה שרה לה. מה לעשות? איך לטפל בזה? לבדוק מה רע לה. מה, רע לה שהיא לא משחקת את המשחק של הרגשות. שהיא לא נקשרת רגשית, שהיא לא... זה נכון? כן, וגם מצאתי עוד חיסרון בסיפור הזה של רגשות. בכל הסיפור הזה. שהסיבה שאני לא הולכת לשם זה כי... כי עכשיו הסטנדרטים שלי יותר גבוהים.
כאילו עכשיו אני צריכה יותר להתאמץ, ויותר להיות מוכנה להיפגע, ויותר... לא הבנתי. כי הסטנדרטים יהיו יותר גבוהים. הסטנדרטים שלי יהיו יותר גבוהים. כלפי אנשים, כלפי איך שאני רוצה לחיות את החיים שלי. כי את לא מוכנה לשלם את המחיר, כאילו? זאת אומרת, אם תתאהבי, את יכולה להיפגע? משהו כזה. זאת אומרת, כי אם נגיד תחפשי מישהו שאוהב אותך, אז יש לך פחות גברים שמתאימים. אוקיי, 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 אוקיי. כי היא מציבה לעצמי רף יותר גבוה. פשוט. כמו בן אומר, אני רוצה ככה וככה, וכאילו משהו ספציפי לאכול עם תבלינים ספציפיים, אז יש גם סיכוי יותר גדול שהוא יתאכזב. מצד שני הוא יקבל את זה, סיכוי יותר גדול שהוא ייהנה, מאשר משהו שלא אכפת לו מה לאכול. אוקיי, אז מה עושים לגבי... אוקיי, קודם כל לגבי הבעיה הראשונה. מה אמרנו שהבעיה הראשונה? הבעיה הראשונה היא שאת מפחדת שאם תיכנסי לתוך הנושא של הרגשות, ופתאום תחיל להרגיש רע עם החיים האמיתיים שלך, שאין להם את כל הסיפור של הרגשות. אז מה הפתרון הזה? אני כבר אמרתי את הפתרון בהתחלה שעוד... איך שהתחלנו את השיחה כבר אמרתי לך את הפתרון. מה הפתרון הראשון? שאני חלוצה לך שיהיה לי בעצם. נכון, נכון, נכון. זה כבר בעצם היה הפתרון. זאת אומרת, אם את תצליחי לראות את עצמך כשלמה בלי זה, אז, ובמקום להסתכל על זה כעל השיר, ואני פגומה, ואני צריכה להשתפר, והמצב חמור, כי עכשיו מבחינתך, אם את תלכי ותיכנסי למערכת של הרגשות, את בעצם מחזקת אצל עצמך את המחשבה שעכשיו את לא בסדר. אם את באה בגישה כזאת, אז זאת אומרת, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי אני לא רוצה להרגיש שאני לא בסדר עכשיו. לעומת זאת, אם את בעצם... או ככל שתביני יותר, שזה לגיטימי לגמרי להיות בלי רגשות בכלל אפילו, אז זה לגיטימי להיות עם רגשות, אז במילא יהיה לך יותר קל להגיד מה בא לי היום, בא לי היום עם רגשות או בא לי בלי רגשות, אבל זה סוג של העדפה, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. למשל, מה הדבר דומה לבן אדם שאומר, אני חייב לעשות דיאטה, בסדר? אז הוא מתחיל להרגיש כל כך רע, ואז הוא יחס לדיכאון, ואז הוא הולך לאכול, בסדר? אבל אם אתה אומר, אני טוב איך שאני גם בלי דיאטה, עכשיו בא לי לעשות דיאטה. למה? כמו שבא לי לאכול צ'יפס, בא לי לא לאכול צ'יפס. כאילו, מה, אני חייב לאכול צ'יפס? רוצה... אולי לאכול לו בכלל. מה? אולי לאכול לו בכלל. מה לאכול לו בכלל? אם הוא יהיה רוצה מה שיש לו. נכון. אבל אז יש יותר סיכוי, מביתים מסוים יש יותר סיכוי שהוא יעשה את הדיאטה, כי הוא לא חייב לעשות אותה. כי הוא מרגיש שהוא עושה את זה בכיף. הוא מרגיש כמו שכיף לו לאכול לו צ'יפס, כיף לו לאכול פחות צ'יפס. באותו כיף. ככה בא לו, זה הרצון שלו. אבל אם אתה חייב לעשות דיאטה, הוא נכנס לדיכאון ולחרדות, אותו דבר לגבייך. אם את אומרת, אני פוגומה, אני לא מפותחת, רגשית, אין לי אינטליגנציה, מצב חמור, אני צריכה לפתור את הבעיה, אז זה מלחיץ אותך, את אומרת, לא, לא, עזוב, עזוב, אני אשאר מי שאני, וזהו. אבל אם תביני שאת מושלמת איך שאת, שהכל בסדר גמור, גם אם אין לך בכלל רגשות, אני אלך על התרחיש הכי גמור, גם אם אין לך בכלל רגשות, לא היה ולא יהיו ולא משנה, אם תביני את זה, אז עכשיו זה בסך הכל אופציה, יש פה סרט, רוצה לראות אותו, תראי את הסרט, זה לא, זה בסדר גם לא לראות אותו, יכולה לראות עוד סרט. את מבינה? כן. עכשיו בואי נשאל שאלה, למה את חושבת שמישהו בלי רגשות הוא פחות טוב? האם את חושבת שמישהו בלי מערכת רגשית מפותחת הוא פחות טוב? פחות חווה את החיים בקצרה שלהם. ומה, ומי אמר שזה רע? אולי זה טוב. מה הכי יציב בעולם? העולם. אז סתם, הדומם הוא יותר יציב מהבן אדם, נכון? הוא בלי רגשות. אם תסתכלי, נגיד, בן אדם חי תקופה מסוימת. בעלי חיים חיים תקופה מסוימת, אבל צמחים ועצים וזה חיים יותר מבני אדם ויותר מחיות, נכון? עובדתית. אוקיי. מה אוקיי, זה לא נכון? זה עץ. לא יודע, יש צמחים שחיים המון שנים, עצים וזה, נכון? ומה חי יותר זמן מעצים? ההרים. עכשיו, למה הם חיים יותר זמן? כי יש להם פחות רגשות. תשאי לב שככל שיש לך פחות רגשות, ככה אתה חי יותר זמן. מה השכל שבא לדבר? ככל שאתה בפחות מודעתיות, ככה אתה יותר עציב, אתה יותר מחויב. אוקיי, אז זאת אומרת שזה לגיטימי לגמרי, אבל בלי רגשות. כן, השאלה היא כמה את השתכנעי בזה, כדי שתביני שאת בסדר עכשיו. זה לא, יש אני,
ויש השיר, ואני צריכה כל בוקר לשכנע את עצמי שטוב שאני שמחה בחלקי, ואני מפחדת לגלות שאני לא שמחה בחלקי. באמת היא שלמה עם המצב. יפה. עכשיו, מה לגבי ההיבט השני? מה לגבי ההיבט השני שאומר, אני מפחדת שאני אעלה את הרף? מה לגבי ההיבט הזה? מה עושים עם הפחד הזה? כאילו, מבין, אני מפחדת להעלות את הרף, כי אני מפחדת להעלות את הרף. להתאכזב.